מי מבין? מה המשמעות הדבר? לא כי, כל, כי כל משפט הוא בעצם תשובה לשאלה. נכון? ככה זה כן. עובד, הרי כל משפט זה תשובה לשאלה. אז מה זה ולא אין כאן קסם? אצלנו, איזה... לא, המשפט ולא אין כאן קסם, מה הוא אומר בעצם? מה משמעותו? שלא, שאין פה איזה מישהו שעושה איזה משהו ש... שהוא לא הגיוני. כאילו... כן, כי לכאורה שאלה מתבקשת, איך אני יכול להיות אלוהים? מה אני קשור לאלוהים? אלוהים זה אלוהים ואני זה אני, איך אני אהיה אלוהים? נכון? זו שאלה הגיונית. אז אין כאן קסם. לא צריך לעשות שום קסם כדי להפוך אותך להיות אלוהים. לא, לא, שנייה, בלי, יש פה תשובה אחרת. אלא, הבנתם על מה זה עונה? מה זה אין כאן קסם? זה כאילו, אל תחשוב שצריך לעשות קסם כדי להפוך אותך להיות אלוהים. זה לא קסם, זה לא מיסטיקה. יש פה תהליך ברור, רציונלי, הגיוני, שיביא אותך להיות אלוהים. איך יכול להיות? מה התהליך? נו, מי יסביר? אני חושב שזה לא רק שלא צריך להפוך אותך. אתה לא צריך להפוך, אתה כבר כזה. זה בדיוק מה שכתוב פה. זה הבנה בעצם. הבנה ש... לא צריך להפוך. אתה כבר אלוהים. כרגע, רק השתגעת ונדמה לך שאתה לא אלוהים.